לפני כמה חודשים נפל ליד הבית של קסם. והדלת נפרצה מרוב ההדף, ונכנס לחלק שהוא מתפוצץ, קוראים לזה המרום, והוא היה ליד הכיסא של הסלון. הייתי נבהלת אפילו מרעש של דלת, מאז שהתחילו הקסאמים. אני מרגישה שאני לא רוצה לשמוע את צבע אדום כי זה מפחיד אותי. כן, הביאה כל פעם הקלטות, צבע אדום. ולא יכולנו כבר לעשות את זה. אז עברנו לקיבוץ דורות. ההחרפה של המצב הביטחוני, המון קסאמים נפלו, ילדים חוו רגרסיות ממש. ראיתי את הילדים המטופלים שלי, ראיתי בגן הילדים שככה המצב נעשה הרבה יותר קשה, דיווחים של הורים, שילדים חזרו להרטיב, היה קשה להם ללכת לבד, שהם חווים קושי מאוד גדול כשהם שומעים את האזעקה של הצבע האדום, חלקם קופאים במקום וקשה להם לזוז, אחרים נכנסים להיסטריה, צעקות, והרגשתי שזה ממש הזמן. ואז לקחתי את השיר אל גן הילדים, ובקטע התרפויטי ממש היו, יש בהתחלה אנחנו בתרגול מכריזים צבע אדום, כמו שהכרזה אומרת. צבע אדום! צבע אדום! אנחנו קצת נוגעים בדבר המאיים הזה בדרך משחקית, מתרגלת, מתוך מקום בטוח, מתוך מקום מוגן, עם אנשים שאנחנו סומכים עליהם. אז זאת הפתיחה. למהר למקום מוגן, למהר, כי עכשיו קצת מסוכן. ריצה אל המקום המוגן שלנו, או כניסה מתחת לשולחן, לא חשוב איפה שאני נמצא. אנחנו גם שרים וגם עושים את הפעולה, וגם יש פה עובדה. עכשיו מסוכן קצת בחוץ, אנחנו צריכים להתגונן. הלב שלי דופק, דום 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 דום. הגוף שלי רואה יופי, דום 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 דום. אני נותן אישור ולגיטימציה לפחד שלי ולתגובות הגוף שלי. זה בסדר שהלב שלי דופק, אני אפילו שר את זה, זה בסדר שאני קצת רועד, אני פוחד. יחד עם זה, התנועות של לסירוגין בהצלבה של בום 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 ודום דום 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 דום, זה נלקח משיטת ה-EMDR של טיפול בטראומות ובחרדות, שמאוד מאוד עוזר להשתחרר מזה, קצת למוסץ את זה, להתארגן, להעלות מצב רוח. נפילה, בום, אפשר לקום. שוב, אנחנו בתוך המציאות, שומעים את הנפילה, מקימים את עצמנו על הרגליים, עומדים, ואז מתחילים עם השחרור. זאת אומרת, סיימנו את הקטע היותר קשה, אנחנו מתחילים עם השחרור. את הגוף ננער, ננער, ננער את הרגליים, נשחרר, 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 נשום עמוק, נשום רחוק, נשום עמוק, אפשר לצחוק. אני נושם עמוק, אני נושף, מתוך יוגה צחוק אפילו, משחררים את הצחוק. זה משהו שגם משחרר אנדורפינים שבמוח אל תוך כל המערכת שלי, אני מעלה את מצב הרוח שלי, ובסוף תנועת הניצחון, הכל עבר, וטוב לי שנגמר, יש. סיימנו את זה, אנחנו בסדר להפעם. כל עבר, וטוב לי שנגמר, יש! השמחה שהייתה שם
והתחושות של השחרור, ועוד פעם, ועוד פעם, אז בואי נעשה את זה עוד פעם. עם המון התלהבות, עם המון... פתאום היה להם איזשהו כלי שאפשר להיאחז בו קצת. יש שם את המילים, את התנועות, שזה עוזר קצת לחשוב בהיגיון, וטיפה לא לפחד. אני יותר לא פוחדת, כי פעם הייתי בוכה. וזהו, יותר אני לא בוכה, כי אני שרה את השיר הזה. היינו נכנסים למסדרון וסופרים עד 20. עכשיו אני שרה את השיר עם כל הגן. זה עוזר. במה? כשאני שרה את השיר הזה אני מרגישה קצת יותר טוב. גם כל החברים שלי בכיתה אפילו, סתם יוצא לנו לשיר אותו בהפסקות. ואנחנו כאילו שמחים שאנחנו שרים אותו. אז אתה שר בלב או שאתה שר ממש? אני שר בלב. למה אתה לא שר ממש? כי אני קצת מתבייש. אם לפני השיר הילדים, ברגע שהיו שומעים צבע אדום, הילדים היו צורכים וצועקים ואחר כך גם בוכים, אז היום הם יודעים מה לעשות. היום הם יודעים, מתחילים לשיר את השיר, יודעים לאן לרוץ, השיר אומר להם גם מה לעשות, וכל התנועות הנלוות הן ממש משחררות, וזה עושה הרגשה טובה לכולם. ילדים משתמשים בשיר הזה ממש כשיר משחק, שומעים אותם בהפסקות, בפרוזדורים, הם שרים, רצים, רוקדים, עושים תנועות. זה הפך את הצבע האדום להרבה פחות מפחיד. לפני כן הילדים היו מרגישים שהם... מיד כששמענו שחר אדום היה פחד בעיניים, היה רעדה. כן עשינו את הפעולות, אבל הרגעים האלה של הדממה, שאני לא יודע מה לעשות, החלל הזה היה החלל הכי קשה מבחינתי לראות אותם חסרי אונים. השיר הביא אותם לכך שהם מגיבים, שהם עושים משהו, יש עשייה. ברגע שיש עשייה אתה עסוק, ואז אתה משתחרר גם. מה גם שהנשימות והרפאיה, ואז אני רואה על הפנים שלהם שמחה, ואנחנו מתגברים, מצליחים. הנה, ניצחנו את מי שרצה להפיל את רוחנו, לא הצליח. אנחנו להפך, זה חיזק אותנו, ואנחנו ממשיכים הלאה וביתר חוזקה. הם שמעו צבע אדום, אז הם רצו למקום מוגן בגן, לא משנה באיזה פעילות הם היו, הם עזבו את הכל ורצו מהר, והם צעקו ודחפו אחד את השני מרוב פחד, בגלל שמיום ליום הצטבר להם הפחד, כי בתקופה האחרונה נפלו המון קסאמים אצלנו בקיבוץ וגם בשדרות, שזה מקום מאוד קרוב. אבל אחרי שהם לימדו את השיר, אני ראיתי תגובה אחרת, עמית שכל כך מפחדת, גם היא התחברה, גם היא המשיכה לשיר, ופתאום כל הילדים המשיכו לשיר, והם צעקו, לא צעקו מרוב פחד, כאילו מרוב שמחה, והם קפצו והיו שמחים. צבע אדום, צבע אדום, למהר, למהר, למהר למקום מוגן, למהר, למהר, כי עכשיו קצת מסוכן, הלב שלי דופק, בום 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 בום, הגוף שלי רועד, דום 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 דום, אבל אני מתגבר, כי אני כבר קצת אחר, נפילה, בום, אפשר לקום, את הגוף, ננער, ננער, ננער את הרגליים, נשחרר, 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 לנשום עמוק, לנשוף רחוק, לנשום עמוק, אפשר לצחוק.